אם לא תהיינה כאן שתי מדינות, תהיה פה מדינה אחת. אם תהיה פה מדינה אחת, היא תהיה מדינה ערבית. היא לא תהיה מדינה דו-לאומית, היא לא תהיה מדינת אפרטהייד, בכל אופן לא לאורך ימים, היא תהיה בסופו של דבר מדינה ערבית. העניין הזה יוכרע בשנים הקרובות ביותר. הוא יוכרע בקדנציה הזאת. הוא יוכרע עכשיו. ובהקשר הזה אני רוצה להגיד לכם שממשלת נתניהו היא בעיניי הממשלה האנטי-ציונית ביותר שהייתה לישראל מיום הקמתה. היא עושה הכל כדי שלא תהיה לה כאן שתי מדינות אלא מדינה אחת. מרץ תהיה אופוזיציה לוחמת והיא היחידה שאני סומך עליה שהיא תהיה אופוזיציה לוחמת. כשאני מסתכל למשל על מפלגת העבודה, אני אומר לכם שמבחינת השאלה הפלסטינאית, שהיא כבר לא שאלה פלסטינאית, היא שאלת הקיום שלנו. אבו מאזן אגב, הוא המנהיג הערבי הראשון, המנהיג הפלסטיני הראשון, שאמר לנו, אני מוכן לבוא לעיר הולדתי, צפת, כתייר עם ויזה ישראלית. אם יתמוטט השלטון של אבו מאזן, לא יהיה לנו אבו מאזן שני, לא בזמן הקרוב. לא בזמן הקרוב. אנחנו בחוכמתנו אמרנו על ערפאת שהוא קיצוני מדי, וחזק מדי, ותקיף מדי. על אבו מאזן אנחנו אומרים שהוא חלש מדי. העיקר לא לעשות שלום. כל תירוץ קשר בשביל לא לעשות שלום. לכל אורך ההיסטוריה המהלך הוא הפוך. קודם עמים עושים שלום בחירוק שיניים, מתוך רגשות של איבה הדדית. ואז, אחרי שעושים את החוזה, בתהליך של הפשרה רגשית איטית, לפעמים היא לוקחת דורות. אני רוצה לומר לכם משהו על חשיבותה של אופוזיציה ועל משקלה של אופוזיציה. מרץ היא אופוזיציה של 3 חברי כנסת. מבחינת הישגי החקיקה שלהם, הם עשו יותר מאשר מפלגת העבודה עם כל המנדטים שלהם. הם עשו יותר מאשר קדימה עם 28 מנדטים. מרץ היא גם מפלגה נקייה משחיתות. לא היום ולא בעבר ולא בגלגול הקודם ולא בגלגול שלפני הקודם ולא בימי יאיר צבן ולא בימי שולמית אלוני ולא בימי יוסי שרית. לא היה במרץ שום פרשה של הון ושלטון, שום פרשה של שחיתות אישית, שום פרשה של חוסר ניקיון כפיים. מרץ, הכל שלך בטוח, מרץ.